נמצאים איתי מאחורי הקלעים מאיה בן יעקב, שהיא בת הזוג שלי ומנהלת יחד איתנו, איתי, את בית הספר ללמוד לכעוס נכון. ויש פה את איתי לינדר שגם מחזיק את הוובינר, שהוא המנהל של בית הספר. אולי בהמשך גם נספר קצת מה זה אומר, בית ספר ללמוד לכעוס נכון. ומה שאנחנו עושים זה, במהלך השנה אנחנו עושים מפגשים כאלו של איזושהי ערכות משותפת לקראת חג, או לקראת משהו שהוא יכול להיות טריגר עבור הרבה אנשים. אז בינתיים אנחנו נתחיל, הצטרפו לנו בטח עוד הרבה אנשים, נרשמו כ-300 איש לוויבינר, חלק יבואו כבר למפגש היום, וכל מי שנרשם יקבל את הקישור כבר מחר, ויוכל לצפות בשידור המוקלט. אז קצת עליי למי שלא מכיר, אני עוסק המון שנים בתחומים שקשורים להתקפי זעם. אני התחלתי בעצם את המסע בשנת 96, שפתחתי מעגל לגברים מכים במרכז למניעת אלימות בתל אביב, מרכז גליקמן. טיפלתי שם כמעט יותר מ-23 שנה במעגלי גברים, של גברים שאיבדו את זה, שהפתיל קצר, שהגיעו למקומות מסוכנים ומסכנים חיי זוגיות ומשפחה. וככה אספתי המון המון ידע על מה שעוזר לנו, גברים ונשים, להרגיע את הסיסטם, לצאת מהממלכה של התפרצויות הזעם והתקפי החרדה. בערך לפני שנתיים סגרתי את הקבוצה, והתחלתי להזמין גם נשים, כי פתאום התחלתי להגיד, במהלך השנים פגשתי המון זוגות, וראיתי את המסקנה המתבקשת שהתפרצויות זעם זה ממש לא הנחלה הבלעדית של הגברים, רחוק מלהיות האמת. האמת שגברים ונשים, כולנו, יש לנו פתילים בעלי אורך שונה, ורבים מאיתנו מתפרצים בבית. אז ממש בקורונה פתחנו את בית הספר ללמוד לכעוס נכון, שזה קורס שרבים מפה הם כבר עברו את הקורס הזה. זה קורס של חודשיים שדוחס ידע של עשרות שנים שפיתחנו מאיה בן יעקב ואני, שקשורים לחיבורים, ללמוד איך לווסת את הגוף בסיטואציות סוערות, איך להחזיק את העבר הלא פתור שלנו, הטריגרים שהוא מביא איתו, המציאות הכל כך לפעמים צפופה בתוך חיי משפחה. את כל זה צריך, זה אומנות לדעת לווסת את הגוף, נפש, רגש הזה. ובקורס מאוד מרוכז של חודשיים אנחנו מעבירים ידע שקשור לויסות רגשי. ביום הזה אנחנו נעשה קצת הכנה, נעשה קצת טעימות קטנות מהקורס. זה אנחנו דולים, כאילו לכל שבוע יש נושא, יש נושא מרכזי, אז אנחנו כהכנה לקראת החגים בחרנו כמה דברים שישרתו את האולם. אז יש לנו עד 8:15, ניתן אחר כך, כאילו המפגש מחולק לשתי חלקים, חלק אחד, ערכות נכונה לקראת מצבים, נקרא לזה, עם עומסים גדולים, עם מצבי זעם, והחלק השני של המפגש, נעסוק במשהו הרבה יותר עדין, בתהליכי, אני קורא לזה לנוע מאשמה לעבר אחריות. נדבר קצת על תהליכי סליחה, שיכולים להתקיים, מה שנקרא בחסדי פתיחת השנה. כי השנה, פתיחת שנה, גם לכל מי שהוא יהודי בתוך הכיתה, בתוך קבוצה, בתוך האולם הווירטואלי, אבל תחילת שנה זה סמל, גם אם אתם דתיים, גם אם אתם לא דתיים, והיא מביאה איתה המון משאלות, והמון בקשות לשינוי, והרבה פעמים אנחנו נכנסים לחג הזה, לחגים האלה, עם המון ציפיות ועם המון דברים חשובים, וננסה קצת לדייק במפגש איך ניכנס לחגים מחר ברגל ימין. כשהייתי עושה את מעגלי הגברים, כבר בשנים הראשונות שמתי לב שבעצם הרבה קטסטרופות מתרחשות יום לפני החג ובמהלך החג, כמות התפרצות הזעם והחרדה עולה כל כך, ואת זה ננסה להבין בחלק הראשון. אז נצא לדרך, אני מאחל לנו למידה משמעותית. לגבי הצ'אט,
יש לנו פה צ'אט שמאוד מאוד עוזר, זה, אתם יכולים לכתוב שאלות, גם מאיה וגם איתי רואים את השאלות, ומאיה הם התייחסו תוך כדי אל השאלות, ויש שאלות אולי שהם יעלו אותם לשידור, בחירה שלהם. אז נראה לי נצא לדרך. אז קודם כל בואו רגע נבין, נעשה איזושהי הבנה משותפת, מה אנחנו לא רוצים שיקרה. מה אנחנו לא רוצים שיקרה במהלך החג? ממה אנחנו רוצים להימנע? מסתבר שכל בני אדם מגדירים התקף חרדה והתפרצות זעם. לפעמים התרומה הכי גדולה שאני יכול לתת לבן אדם, זה שהוא מספר לי מה הוא עבר במהלך, כאילו הוא בא למפגש, ייעוץ. ומתנדבים ככה, ויש שערוריה, יצא רגע, מי זה? מי פה לא על מיוט? יופי, אז תודה איתי. אז הרבה פעמים אנשים לא כל כך יודעים לקרוא להתקף חרדה, התקף חרדה, ולהתפרצות זעם, הם לא יודעים לקרוא התפרצות זעם. אז לרגע, בואו תשענו רגע על הכיסא, תשענו רגע, תסדירו רגע נשימה. אתם כמובן מוזמנים גם לפתוח מסכים, מי שמרגיש בנוח, זה תמיד עושה לי חוויה יותר, פחות לדבר אל עצמי, אז אתם מוזמנים, מי שמרגיש תודה, למי שכמעט פותח מצלמה. הנה, ראות פתחה מצלמה. אז תנסו רגע להיזכר, אפילו בשבוע שחלף, או כשאתם מדמיינות ומדמיינים את החג המתקרב. למה אתם קוראים התפרצות זעם? למה אתם קוראים התקף חרדה? ואני לא אקח על זה הרבה זמן, כי הזמן קצר, אני רק אפתח את המפה. מה אנחנו רוצים שלא יקרה? אנחנו צרחות שאגות וצעקות, אני יכול להגיד אפילו בזה, כאילו תשאלו את עצמכם במהלך השבועיים, האם צרחתם, האם צעקתם, האם שאגתם? זה מילים שונות של עוצמות, אבל האם אתם קוראים לזה זעם? כמובן, כללות, ביקורתיות, איומים, השפלות, האם זה קרה לנו במהלך השבועיים האחרונים? ואם נקרא לזה התקף זעם? שוב אני אומר, מזה אני רוצה שתאפשרו לנו לשנות את הגורל ולהימנע מהמצבים האלה. כמובן, טריקת דלתות, זריקת חפצים וכו' וכו', זה כמובן יותר קל לקרוא לזה זעם לאנשים. אני גם שם פה את הסיפור, בגלל החג יכול לעלות מתח גם רוחני. כלומר, צד אחד צריך לקיים איזה טקס עם עצמו, צד אחר רוצה ללכת לבית הכנסת, או יש לנו המון המון ערכים רוחניים. תקיפה רוחנית זה שאנחנו לא מאפשרים לאחר לממש את הצרכים הרוחניים שלו במהלך הימים האלה. נגיד, אם אנחנו לא שלמים עם זה שהולך לבית הכנסת, אז נרד עליו על זה. אם אנחנו זקוקים כדי להירגע, לעשות איזשהו שיעור יוגה שמחבר אותנו לקדושה של הימים הקרובים, אז לתקוף את זה, ללעוג על זה, זה משהו שיכול לקרות במהלך החגים, אתה צריך לשים לזה לב. כמובן, אחד אולי הסגנון, אנחנו קוראים לזה בקורס הזעם הסמוי, הזעם שלא שומעים הוא אולי אחד הנפוצים, אבל כבר היום, יום לפני החג, תבדקו ככה את מערכות היחסים שלכם עם המשפחה בהווה עכשיו, איפה יש אזורים שותקים? איפה יש מקום שיש כבר איזשהו מתח ויותר מדי נקרא לזה אבלגות וכבר אין קשר עין כבר ויש זה רבים לא מתעכבים דווקא על השתיקה, על השתיקות המענישות, אבל אם זה כבר היום, יום לפני החג, יש את השתיקה המענישה או המחרימה, אז אנחנו ממש נבקש ננסה לייצר שם שינוי כבר היום, כי זה ממש להתחיל את מחר ברגל שמאל, כל מי שמחזיקים כרגע שתיקה מול אחד הילדים או מול בני הזוג.
עוד סגנון נפוץ זה הלקאה עצמית. תבדקו אם כבר היום, יום לפני החג, יש כבר, זה ימים סטרסוגנים, גם שנה שעברה עשינו את הוובינר לפני חג הפסח. זה לא, זה טבעי שהחרדה המשפחתית עולה. ראש השנה מפגיש אותנו עם החמולות. הוא גם מפגיש אותנו עם הבדידות. הוא מפגיש אותנו עם משימות. והמקום של התקפה, כאילו מי שכבר יכול להתחבר שכבר המחשבות שלו רעילות פנימה, אז רק תסמנו את זה. וכמובן, וזה גם נפוץ, זעם בכביש. אם אני אהיה גלגלה, צפויים מחר פקקים. לרבים מאיתנו, הפקקים עצמם הם טריגר. הרבה פעמים אנשים שסובלים מפוסט טראומה, הרבה פעמים המצב שהם מאחרים, שיש פקק תנועה, כבר מכניס אותם למתח מאוד גדול. אז לכן כבר תבדקו מתוך הרשימה ששמתי, תבדקו רגע בכנות עם עצמכם, מה מתוך זה יכול להיות הגורל שלכם למחר. תבדקו, אתם מוזמנים כמובן לכתוב בצ'אט, מה יכול להיות הגורל של הזוגיות שלכם, ויכול להיות שיש סעיפים שלא רישומים פה בתוך השקף הזה. עכשיו, את זה אנחנו רוצים למנוע. עכשיו, אם תבחרו רגע, רק כדי להבין, נעשה איזה ביקור קצר, איך התפרצות זעם פועלת. נבין רגע איך זה עובד, כי זה בסך הכל להבין את ההיגיון, זה קיים אצל כולנו. בואו נראה רגע, רק שתראו, שמתי לכם פה רגע את החלוקה, זה ממחזור הקורס האחרון, אנחנו כל שבוע, זה תדמיינו קהילה של 120-140 תלמידים, כמובן שהם מתחלקים לכיתות לימוד קטנות במהלך השבוע, אבל יש שיעור מרכזי לכל הכיתה, לכל האולם, ואנחנו עושים בדיקת דופק כל שבוע. זה נגיד השבוע הראשון של הקורס, אז אפשר לראות שבעצם, כאילו, סטטיסטית, הסכנה הכי גדולה, אני לא מכיר, אני לא רואה אתכם ברמה האישית, לכן אני אומר סטטיסטית, הסכנה הגדולה שעורבת לכם זה ביקורת, התקפים של ביקורתיות, אתה ככה ואתה ככה ואתה לא תשתנה, ה-GPS, מישהו עושה טעות, נגיד מתבלבל בכתובת, הנהג או הנהגת בדרך מתבלבלים, או משהו נופל, משהו נשבר, התקפה חסרת רסן של ביקורתיות באתה או באת, או לצעוק, להטיח ביקורת על הילדים, תראו רק שכללות וביקורת איומים והשפלות הן מאוד מאוד נפוצות, בסיפור הזה. ודווקא למשל, אלימות פיזית היא יחסית מאוד, הרבה יותר נדירה. אז עכשיו, בוא נסתכל רגע בזריזות, איך קורה התקף זעם, לאלו שכבר עשו את הקורס, יהיה, תזכור, כאילו, תזכרו מה זה התקף זעם אדרנליני. לכל מי שמצטרף אלינו כאורח, זה אולי יהיה משהו קצת חדש, אבל ככה נראה התפרצות זעם. אנחנו צוברים מתח נפשי. עוד מעט נעמיק בדקות שעוד יש לנו לחלק הזה, ננסה להעמיק בזה. אבל מה זה אומר מתח נפשי מודחק? זה האזורים שאנחנו לא מדברים אותם בתוך מערכות יחסים, ציפיות שיש לכם לקראת החג. תחשבו על יחסים אולי גם לא פתורים עם אח או אחות. בואו רק נכיר בחמלה כמה מחר הוא מעבר לא מובן מאליו, המעבר לעבר החג, הנסיעה, כמה מתח יש שם. ושם צפוי לנו איזשהו טריגר, איזה נפץ. תמיד מאחורי התקף זעם והתקף חרדה, יש שם את המצית שמדליק את חדר מלא הגז. ואז יש את ההתפרצות, צעקות, צרחות, התחות, התבצרויות, נתקים, פריז כפור ומנוכר. יש כל כך הרבה דרכים לפרוק את המתח הנפשי בצורה אדרנלינית.
לצערי עוד פעם, במהלך ה-30 שנה, גם נסיעה משפחתית, יכול להיות שזה גם טריגר עבורכם מה שאני אגיד, אבל אני יכול להגיד שכילד, אבא שלי למשל ייסוע כל המשפחה לטיול או לאירוע משפחתי, תמיד אני זוכר את הפחד לשבת בכיסא האחורי, שיהיה פקק תנועה או שיקרה משהו שילחיץ את אבא שלי, הוא ייכנס לחרדה והוא יוציא את זה בפאניקה של התפרצות זעם. זה קורה הרבה. אז תבדקו איפה זה פוגש אתכם, המעגל הזה. המעגל שבעצם אנחנו מדחיקים ולא מדברים, ואז יש איזשהו טריגר, האנרגיה הזאת צועקת, ואז אנחנו קצת פורקים, קצת נרגעים, ואז נכנסים למסלול של אשמה, של חרטה, או של הצדקה. אנחנו, זה מה שהיא מבינה, רק כשאני צועקת עליו הוא קולט, הילד הזה מבין רק כשאני צורח עליו, אבל זה מנגנון מאוד מאוד משומן. אל תחשבו על השכן, או אל תחשבו על בן בת הזאת, תחשבו על עצמכם, איפה בגוף ראשון זה פוגש אתכם, המקום הזה של התפרצות הזעם, או התקף חרדה, מתח נפשי, פתאום הכל סוגר, אנחנו לא מצליחים להחזיק את העומס, פתאום איזשהו חרדה של לחץ בגוף, תחושה של רעד, חוסר אונים ודיסאוריינטציה, ואז יש את ההתפרצות, אחר כך זה מרגיע. אז מזה אנחנו מבקשים לשים לב אל זה, ותבדקו איפה זה פוגש אתכם לקראת מחר, ובואו ננסה רגע להבין מה זה מתח נפשי מודחק. כלים בזיהוי. אז לפני שנתחיל, רק תחזיקו שאני אסביר את זה. חלק ממה שאנחנו לומדים כבר בשבוע השלישי של הקורס, שבוע הרביעי של הקורס, זה כלים בזיהוי מוקדם של התפרצות הזעם. אנשים שסובלים מתקפי חרדה, מתקפי חרדה וזעם, ולא סתם אני אומר את זה בו זמנית, כי זה למעשה אותו דבר. התקף זעם זה התקף חרדה שמושלח החוצה. אבל הצרה של מי שסובל מתקפי חרדה והתפרצויות זעם, זה זיהוי מאוחר של הסטרס. אנחנו לא מזהים את העומסים. זה הסיבה שאנחנו בבית ספר שלנו, אנחנו מאוד משקיעים באוריינטציה גופנית, לזהות את הגוף לפני שהוא נכנס לדיסאוריינטציה, לזהות את המצב הגופני הרבה לפני שהוא נכנס לסוג של ורטיגו נפשי, או היפרוונטילציה. כל מי שמכיר את התקפי חרדה וזעם, יודע שזה סוג של הצפה. הצפה גופנית, מה קרה לי? זה אומר שאני לא ניהלתי כרגע את העומסים נכון. אם הייתי יותר קשוב, כמו שאנחנו, לסימן הזה שנקרא מתח בגרון, לא הייתי מגיע לקחקוך הזה. וזה עיקרון מאוד מאוד חשוב שאנחנו מלמדים, זיהוי מוקדם של העומסים. אז כרגע הגוף מספר לי שיש עומס באזור הגרון, זה לא גזירת גורל, אני יכול להיכנס עכשיו לפאניקה שאני הולך לאבד את הכל תוך כדי הרצאה איתכם, אבל יש לי ניסיון, אני יכול לישן רגע אחורנית, לשים יד על בית החזה ויד על הבטן, ואני יכול לישן ולהרגיע פה. זה מיומנות שחשוב מאוד לרכוש, זה נראה פשוט, אבל צריך לתרגל את זה, כי לרוב אנחנו מגיעים להגיעו מים עד נפש. אז בואו נעשה רגע סקירה קצרה, לפני שנעבור לחלק השני, על איך מזהים מתח נפשי מוקדם, ושוב, זה רק תזכורת, זה תזכורת, וכמובן זה לא, זה דורש אימון, אנחנו צריכים להתאמן בזה. אנחנו רוצים לזהות את עצמנו בשלב הכעס, לא בשלב הזעם, יש הבדל גדול ביניהם. אז אנחנו בעצם, אנחנו צריכים ללמוד לזהות תחושות לא נעימות. דמיינו אתכם מחר, איך הגוף יכול לספר לכם שעומס כבר מתחיל להיות בגוף.
בואו רגע נעשה רגע תרגיל ממש קטן, מאוריינטציה גופנית, ממש תאימונת, ותנסו לרגע להכניס קצת עומס בכתפיים, תנסו להעביר את הכתפיים לכיוון השמיים, לכיוון התקרה. ותנסו לעצום אפילו עיניים, ולשים לב מתי מתחילה תחושה של עומס. אז אני כבר מתחיל להרגיש תחושה של עומס, ואז אני מזמין אותנו רגע להרפות. תרפו למצב אפס לרגע. עוד פעם, עכשיו שהבנו נוכל לעשות את זה בצורה יותר נינוחה. בואו תעבירו את הכתפיים, תגבירו את העומס, ותשימו לב מתי זה מתחיל להיות לא נעים. לי זה כבר לא נעים, אני מרפא. העיקרון הזה זה עיקרון שמחר ילווה אתכם בנסיעות ובחר, כי הגוף הוא מתנה שנותנת לכם כל הזמן תמונה בהווה מה מצב המתח שלכם. אתם כמובן, מי שכבר מתאמן בזה, אז הוא יודע שיש לו את הסימנים הייחודיים שלו, שהעומסים מתחילים להיות על הגוף. וברגע שאני מזהה זיהוי מוקדם, אני יכול עדיין לא להישמט לעבר הזעם והחרדה. אנחנו צריכים ללמוד לזהות את הרעילות המחשבתית שלנו. זה נושא בפני עצמו, אנחנו משקיעים בו הרבה עבודה, איך לזהות את הרעילות. כשאני חושב כבר בכללות, כשאני כבר עכשיו, יום לפני החג, מריץ סרטים שהיא עושה לי דווקא, ובכוונה לא, ובכוונה לא, אתם מדמיינים דמיונות רעילים על איך החג מחר יהיה קטסטרופלי. שימו לב לזה. האם אתם כרגע, כשאתם חושבים על ערב החג והנסיעה, האם הדמיון שלכם הוא חיובי, הוא מרחיב לכם את הגוף ואת הלב, או שהדמיון והחשיבה שלכם לקראת מחר היא מחפשת מציאות שלילית, מציאות שהיא יוצרת תחושה לא נעימה בגוף. כבר עכשיו אפשר לראות את הגורל שאתם מייצרים למחר. אז שימו לב איך אתם כבר עכשיו חושבים את החג מחר. דבר נוסף, בזה לא נתמקד כי זה נושא בפני עצמו, אבל לזהות את הרגשות ואת הצרכים, וכמובן זיהוי של הטריגרים שמחכים לכם. קחו לכם עכשיו דקה, דקה עם עצמכם, ותחשבו על, אנחנו יכולים לזהות את מחר, מחר הוא כבר פה, אפשר לדמיין אותו. אז תנסו לחשוב איזה מצבים יכולים להפיל אתכם מחר, כי זה כבר גם קרה שנה שעברה, וזה קרה לפני 3 שנים. אם זה פקק תנועה, אם זה ילד שרעב באמצע נסיעה, אם זה עומס, צד אחד מתנתק, צד שני, הכל העומס נופל עליו. יש מצבים שמחכים לכם מחר. וכמובן מחכים, וזה החלק השני של המפגש, זה לדבר על המתחים הבין אישיים שמחכים לנו במהלך החגים, שזה סיפור רציני. אז תבדקו איפה אתם ביחס לזה, קחו לכם איזה כמה שניות של נשימה, ונעבור לחלק השני. בחלק הזה אני הולך לעבור לאזור טיפה יותר מורכב. לא שהאזור, החלק הראשון היה פשוט. אנחנו צריכים להבין כל הסיפור של ויסות זה זיהוי מוקדם של סטרס. ואפשר להפוך את זה לדרך חיים, וככה להגיע למצב שאנחנו לא מגיעים לכתבים, שאנחנו לא מצליחים להכיל את המציאות של ההווה שלנו. אבל כמו שאנחנו יודעים, החגים ביהדות מתייחסים לזה כסליחה, כתהליכים של סליחות. ואיך ניכנס לשנה הנפתחת ברגל ימין? ובשביל זה אנחנו ננסה לדבר על, על, על המקומות של, אנחנו בקורס עצמו
אנחנו לומדים על 8 רגשות. וכל רגש כזה זה דורש העמקה, וכאילו, ואחד העקרונות לחיים ללא זעם וחרדה, זה לעשות שלום עם 8 רגשות מרכזיים. את היום, את היום הזה... את היום הזה, מתוך 8 הרגשות, בחרתי להתעכב איתכם על רגש האשמה. כי רגש האשמה הוא רגש שלרבים מאיתנו הוא מאוד מאוד טריגרי. אנחנו לא יודעים להכיל אותו. הרבה פעמים אנחנו מרגישים מותקפים כשאנחנו מרגישים אשמה. אז אנחנו ננצל את המרחב של היום כדי לעשות קצת סדר עם הרגש הזה. אז עכשיו רגע, בואו נעשה רגע תרגיל משותף. ושוב תשענו רגע על המשענת, ואני מזמין אותנו לעצום עיניים. ותנסו לרגע לראות איך הגוף נושם, איך הגוף כרגע, איזה תחושות זורמות בגוף. ונסו לרגע להסדיר את קצב הנשימה, ולהעמיק את ההישענות על המשענת של הכיסא. ומהמקום הזה היחסית נינוח, בואו ננסה להיזכר כרגע במערכות יחסים שאנחנו הולכים לפגוש במהלך החגים הקרובים, ואולי אפילו נתמקד במחר, ותישארו לרגע דווקא באנשים, במעגל הכי קרוב, ואנחנו רוצים לעשות איזשהו סריקה של אשמה, איזשהו, לעבור כרגע, אם זה משפחה גרעינית, אם זה חבר, חברה, ידיד קרוב שקשור למחר, האם אני מזהה שם מקומות שפגעתי, או מקומות שנפגעתי, אולי יש פה איזשהו אלבון שהבלגנו עליו, הרבה פעמים יש אלבונות שאנחנו לא מדברים אותם, והם יוצרים יחידות סבל קטנות. אז תבדקו רגע בסריקה את המעגל הכי קרוב אליכם, תחת השאלה של האשמה. האם אני מאשים מישהו על זה שהוא פגע בי? האם אני מאשים את עצמי על זה שפגעתי? ותנסו לזכור רגע, לשים לב מי עולה. מי כרגע, נקרא לזה, ערוצי התקשורת קצת חסומים איתו. עם מי מתוך המשפחה הכי קרובה אין לכם קשר עין כרגע? שמתם לב כשאתם מדברים, אתם לא מייצרים קשר עין. שקצת כשיש מפגש, יש פלייט, יש איזה בריחה, יש איזה הימנעות. מקומות כאלו שאתם מקבלים וואטסאפ עם מישהו ולא בא לכם לענות לו. יש סימנים ועקבות שיש מתח בקשר עם הבן אדם הזה. זה יכול להיות גם ילדים שלנו, בני זוג. תבדקו רגע את מעגל האשמה הקרוב. ועכשיו תרחיבו אותו, למעגל הרחב, למי שאתם צפויים לפגוש מחר. חם, חמה, גיסה, גיס. זה אנשים לפעמים שאתם פוגשים הרבה, לפעמים מעט. מי נגיד לא בא לכם לשבת לידו במהלך השולחן החג? אז זה אולי עדות לאיזשהו משהו שקרה שם, שיש שם איזה חומרים שלא דוברו. אני תמיד מלמד שמה שאנחנו לא מדברים אותו, אנחנו מתנהגים אותו. יש אנשים שיש לנו משקעים איתם, שהגוף יתנהג את מה שאנחנו לא מעזות ומעזים לדבר. אז תבדקו רגע את האנשים האלה שגומרים לנו איזושהי תחושה של חמיצות עם הכניסה המתקרבת. אתם יכולים עכשיו אפילו להרחיב את המעגל לאנשים שלא קשורים למחר, שקשורים לזה שאתם רוצים להתחיל את השנה בצורה יותר קלה, שאין לכם את משקל האשמה על הכתפיים שלכם. אז ת,
תנסו ככה במקום יחסית נינוח, לסרוק חברות, חברים, אולי אנשים שפגעתם בהם, נפגעתם מהם, ממעגל יותר רחוק. ושימו לב איפה יש שם יחידות לא נעימות, או משהו שיוצר איזשהו מרווץ לא נעים של מועקה קטנה, או קרחצן נפשי כזה. ואם אתם יכולים ככה לסמן את האנשים שעולים, שאולי אנחנו יכולים להיכנס איתם לאיזשהו תהליך של ניקוי. ועכשיו, תנסו לבחור מתוך האנשים האלה, יכול להיות שעלה לכם רק בן אדם אחד, יכול להיות שיותר, תנסו לרגע להחזיק בן אדם אחד כזה, שאתם רוצים ללמוד איך יוצרים תהליך של סליחה איתו. אז אתם מוזמנים כרגע למי שיצא מעיניים לפקוח עיניים, שווה לכם לרשום בדף נייר או במחברת או בפתקים בנייד, מי האנשים שעלו לכם שהם מחזיקים איזשהו עניין קצת אקולוגי, איזשהו מקום של אימנות או דחיסות. ותחזיקו את הבן אדם האחד שנראה איך אפשר להיכנס לתהליכים של סליחה. כשאנחנו בעצם גם אחת מישהי ביקשה שאני אזכיר, אנחנו דיברנו על אנחנו מלמדים על 8 רגשות. והאשמה היא רגש מאוד מאוד מורכב. אז רבים מאיתנו לא יודעים לעשות את התנועת מעבר מרגש אשמה, שהוא יכול לתפקד כאיזשהו ממש, הוא יכול ממש להגן עלינו. הוא יכול להגן עלינו מלקחת אחריות על מצבים בין אישיים. כי אם אתם זוכרים את המעגל הראשון שהראיתי לכם על מעגל הזעם, יש לו תחנה שלמה של אשמה. אחרי נגיד שאני פוגע במישהו, צועק עליו, ואני נרגע, לרוב אני מרגיש אשם. ורבים מאיתנו נשארים עם האשמה הכלואה הזאת, שגורמת לנו להלקות את עצמנו ולא לישון בלילה, אבל למעשה זה מנגנון הגנה שלא מסכן אותי בתהליכים של סליחה. אחד הדברים שאני תמיד מדגיש בשפה העברית, זה יש להתנצל, אם פגעתי בך אני מתנצל, זה לא שווה כלום, אין לזה שום ערך קלורי, זה פחממה זולה. אם פגעתי בך אני מתנצל, לא ראיתי שזה עזר למישהו. כי יש פה אם, זאת אומרת אני לא נותן הכרה בפגיעה באחר, והמתנצל זה לא באמת עובד כמילה. לכן ההתנצלות זה ברמה של אשמה, והאשמה זה מנגנון הגנה מפני האחריות. האחריות זה כבר דבר הרבה יותר מורכב. באחריות אפילו גלומה המילה אחר, כלומר האדם יכול לסגור עסקאות עם עצמו, אני אשם, פשעתי, חטאתי, הלך עליי, ביום הדין אני אהיה בגיהנום, סוגר עסקאות עם עצמו, אבל זה לא רמה עמוקה של גבורה. מה שאנחנו בעצם מלמדים זה פעולה הרבה יותר מורכבת. בעצם אנחנו, אם תיקחו עכשיו, מה זה אומר לקחת אחריות? מה זה לנוע מאשמה לאחריות? תיקחו את הבן אדם האחד הזה שאתם מרגישים שאתם עבר ביניכם חתול שחור. הבן אדם הזה, יש שם מתח נפשי, משהו קרה שם, משהו נפגע שם. הרגשתם זלזול, התנשאות, אולי התעלמות, אולי אתם זקוקים לו והוא לא היה עבורכם, אולי הסתכנתם ושיתפתם אותו או אותה והוא שפט אתכם, יש כל כך הרבה סיבות להיפגע. אבל האדם האחראי הוא נע מפגיעות, מאלבון, לשפה שמעיזה לדבר את זה. אז תיקחו את הבן אדם שנפגעתי ממנו, ובדמיון כרגע, נסו בתרגיל עכשיו לדמיין איך אתם פותחים מולו משפט בגוף ראשון אני. תנסו רק בדמיון, זה לא עולה לכם כסף. הכלי של הדמיון הוא כלי שאפשר לייצר איתו אלכימיה.
דרך הדמיון אפשר לשנות גורל, אפשר להתמיר מצבים, זה כלי מטורף שלא מלמדים אותנו מספיק עליו. אז כרגע, באמצעות הדמיון, תדמיינו את הבן אדם שיש לכם איזשהו עניין, דמיינו את הפנים שלו, את העיניים שלו, ודמיינו אתכם אומרים משפט מסתכן בגוף ראשון, אני. רק דמיינו את זה. בדמיון, תדמיינו איך אתם משתפים אותו. למשל, אתה יודע, אני כבר 3 חודשים לא דיברנו. אני יודע, הייתה לי, אמא שלך נפטרה ולא הגעתי לשבעה, אני כל כך, קשה לי לסלוח לעצמי, אבל בעצם נמנעתי מלדבר איתך 3 חודשים מתוך האשמה. אני רוצה להגיד לך שאנחנו מתחילים את השנה, ואני רוצה להגיד לך שאני ממש הייתי איתך בצער הזה, אבל לא יכולתי להגיע, וזה כואב לי, זה כואב לי. ואני מבקש סליחה. כאלה, אתם צריכים כרגע לייצר. בן הזוג שלכם עבר משבר, ואתם לא, נגיד, לא נתתם, חשדתם שהוא עשה מניפולציה עליכם, ולא אימנתם לו. והוא נעלב מכם. איך בגוף ראשון אפשר להגיד, וואלה, סליחה, אני לא ראיתי אותך כשהיית במצוקה הזאת. אפשר כבר היום לייצר כיסים אקולוגיים יותר בתוך מערכות יחסים, דרך המודל היחסית פשוט ומורכב. לזהות אשמה, להסתכן בלהפוך אותה לאחריות בזה שאנחנו משתפים את האחר במה שאנחנו מרגישים. לא דיברתי עם אחד ההורים שלכם כבר שבועיים, וזה עושה לכם תחושה שאתם לא יכולים להסתכל לו בעיניים. עכשיו, להסתכן ולהרים לו טלפון. אתם מרגישים שהתרחקתם מהילדה המתבגרת שלכם, ולא דפקתם לה בדלת שהיא הסתגרה יותר מדי זמן, וכבר אין קשר עין, ויש כבר ציניות. מתח, אנחנו מזהים את המתח, ואנחנו מתחילים ברגילים ואומרים לה, אתה יודע, זה נורא מכאיב לי המרחק שנוצר בינינו, זה ממש, אני חושב עליך יותר ממה שאת מבינה, או ממה שאני מראה לך, ואני ממש כואב את המרחק שנוצר בשבועות האחרונים, כי אני יודע שהיא זקוקה ממני למשהו שלא יכולתי לתת לך, וזה ממש מכאיב לי. זה דיבור מסתכן, אבל זה דיבור של אחריות. משפט שהוא עושה מעבר מאשמה לאחריות, זה להגיד, אני שמתי לב שהתרחקנו ואני אפילו לא יודע למה, פגעתי בך? האפשרות להסתכן בשאלה. מתח נפשי, אנחנו מזהים את המתח, אנחנו מסתכנים, משתפים בגוף ראשון אני, ואז אנחנו תלויים באיך שיקשיבו לנו. דמיינו עכשיו, זה לא עולה לנו כסף, דמיינו שהפעולה הזאת של בקשת הסליחה בגוף ראשון אני מרככת את האדם ממול. פתאום הפנים שהוא, הוא מרגיש שהוא לא סתם נפגע, הוא פתאום קיבל תוקף. הוא לא מוציא אותי היסטרית, הוא פתאום אומר, כן, וואלה, לא הייתי רגיש כלפיי. דמיינו את האחר מתרווח מבקשת הסליחה שלכם. כמובן זה גם להסתכן בלבקש לבקש את סליחתו של מישהו, זה גם הסתכנות. אתה יודע, השנה מתחילה ואתה זוכר שנפגעתי ממך, אני ממש אשמח שתבקש סליחה, זה מאוד מאוד יעזור ליחסים בינינו. חשוב לי לדעת שאתה מבין את הפגיעה הזאת. אנחנו צריכים ללמד אנשים איך להיות איתנו בקשר, וזה לא, אנשים לא יודעים, הם לא יכולים לנחש את המקומות שאנחנו מרגישים אשמה או הלקאה עצמית. אבל כשהמבנה הזה עובד, הוא נותן recognition ואישור. אז תבדקו איך אתם יכולים להפוך את המעגל הזה למעשי, היום ובימים הקרובים. תבדקו מה עולה לכם. האם זה מעשי? האם באמת אפשר, אפילו רק, אני אפילו מאמין שלעשות את זה דרך הדמיון כרגע, זה אפילו גם משנה דברים. לבקש סליחה בדמיון, זה משפיע על מערכות יחסים, אבל כמובן,
האתגר הגדול זה להסתכן במתן אמון ובלשתף ולהגיד, וואו, אני ממש מחזיק כמה דברים, כמה משקעים שאני ממש רוצה להברר אותם ולדבר אותם איתך או איתך. אז אתם מוזמנים כמובן לראות, לכתוב בצ'אט איפה זה פוגש אתכם, מה שאני אומר. ואנחנו נכנס לנו עוד ממש קצת זמן עוד להיות ביחד, ואתם מוזמנים כמובן להגיב בצ'אט. לגבי הקרד, הרבה פעמים, אחד הסכנות הכי גדולות בתהליכי סליחה, זה שאנחנו מנהלים מסע ומתן על, על, על הרגשות של האחר. אתה לא באמת נעלבת, אין לך סיבה להיעלב. בעצם כשהאחר, כשמישהו רוצה להיכנס איתנו לתהליך סליחה, אנחנו צריכים ההפך מלנהל מסע ומתן. זה לתת תוקף לפגיעה של האחר. אם זה מול הילדים שלנו, וזה קורה, זה קורה להרבה הורים, התקווה של הילד שההורה לא יחזיר את הכאב לילד. זה קרה כי היית ילד בעייתי, או אתה לא מבין, היה לי המון המון קשיים. זאת אומרת, ההקשבה הנכונה, היא נותנת תוקף. היא לא מנהלת מסע ומתן, היא אומרת, וואו, זה קרה, זה ישנו. באמת, כשהיית ילד, התנהגתי אליך בצורה קשה מאוד, אני עד היום מתייסר באיך שהתנהגתי אליך כילד, אני כל כך מבין את הכעס שלך כלפיי. אנחנו צריכים, כשמישהו מבקש את סליחתנו, לא להתווכח איתו, אלא להבין את החוויה הסובייקטיבית שקשורה אלינו. ובן אדם עם הערכה עצמית בריאה, שיש לו גוף, הוא יודע לייצב את הגוף, הוא יכול להבין, וואו, אני פגעתי בך, ואני מבין את זה עכשיו, ותודה, ותודה שאתה מלמד, כאילו, אני עד עכשיו לא הבנתי את המרחק בינינו, עכשיו אני מבין שאני הרחקתי אותך, ואני ממש מבקש סליחה, זה באמת היה חוסר מודעות מצידי, ואפשר לפתור כל כך הרבה דרכים בתהליכי סליחה, ותזכרו את העיקרון של אם פגעתי בך, אני מתנצל, תנסו להיגמל מהמשפט הזה, ולהיגמל גם מהמשפט, את בוחרת להיעלב, אתה בוחר להיעלב. זה משפטים שמייצרים כשלים אמפתיים ולא יוצרים חוויה של איחוי. לפני עוד דבר אחד, ככה, קצת עצות שימושיות. ככה, אם אני רוצה ככה לסכם בכלל את כל מה שניסיתי להגיד ב-45 דקות, אז כבר היום, גם כל אנשי המשפחה זה מעברים מאוד מורכבים מחר. אז כבר היום עושים איזה שיחת הכנה. עוד פעם, אם המשפחות הן לא נפיצות, והנסיעה היא מחר במוזיקה ובסבב ושרים באוטו ויש אווירה טובה, אז ברור שלא צריך את זה. אבל משפחות שיש יותר התנפצויות במסעות, עושים שיחת הכנה. אם אתם זוגיים, עושים חלוקת עומסים לקראת מחר. בדיקת עומסים, חלוקת עומסים, זה מצריך דיאלוג כבר היום. זה נשמע עוד קונקרטי, אבל הפקקים אפשר להימנע מהם. אפשר להתנהל את זה, להתנהל בצורה פחות אדרנלינית. שאלה שהרבה פעמים מתנפצים עליה, נשמעת נורא קונקרטית ופשוטה, אבל מי הנהג? הרבה פעמים, ואני לא מבין את זה לפעמים את ההיגיון, דווקא הבן אדם הזוהם והמתוח נבחר להיות הנהג. אז כבר עכשיו לעשות שיחה, למה לשחזר את התקף הזעם בנסיעה של שנה שעברה, ולהחליט באסרטיביות, אני לא רוצה שילדים יישבו אחורה כפויים, ואני כל הזמן אהיה בדרוכה, או אני אהיה כל הזמן דרוך, ואני אגש אלך. אין מצב שאת נוהגת בהלוך, כי אני מכיר את ה... בוא נחליט שאני נוהג בהלוך, את נוהגת בחזור. כל כך הרבה צרות יימנעו, מהסעיף מספר 4 יחסית קונקרטי. כמובן, החג מעלה המון טריגרים. איך אתם מסמנים בתוך הזוגיות שאתם נכנסים למצבים של מצוקה? איך אתם יכולים לגייס את האחר, לפעמים אפילו להניח רק יד על הגב? אתם יודעים, יש כל כך הרבה עניינים לא פתורים שמחכים לנו בחג.
יחסים לא פתורים עם אח או אחות, זה באמת סביבה שאנחנו צריכים להבין שזה מורכב. לשתף את בני הזוג במורכבות, ולבקש, איך הוא יכול לעזור לכם לקראת הפגישה עם אחותך או אחותך, או עם אבא או עם אמא, זה מפגשים מורכבים. אז זה פחות או יותר מה שתכננתי להגיד לכם ב-45 דקות. אז בואו רגע, נשאל רגע חורנית, ותנסו לראות מה נגע בכם, מה אתם יכולים לקחת עבורכם מהשיחה הזאת לקראת שינוי הגורל. אחד הדברים שמשאירים אותי בתחום הזה מאוד מאוד ערני וחי ולא שחוק, זה דווקא שקל יחסית לצאת מהתפרצויות זעם והתקפי חרדה. התקפי זעם והתקפי חרדה הם ממש לא גזירת גורל של חיי משפחה. לכן, אם אתם רוצים גם להעמיק את המסע שלכם, אתם יכולים כמובן לבוא ללמוד איתנו. בנובמבר אנחנו פותחים קורס מלא גדול לשתי קורסים כאלו בשנה. אז בנובמבר, אחרי החגים, פותחים את המחזור ה-18. אתם מוזמנים לבוא ללמוד איתנו מסע של חודשיים, וזה באמת משנה חיים. יש לנו כבר 1,500 בוגרים, נשים וגברים, שמשפרים את הוויסות שלהם באמצעות הטכניקות האלה. דבר נוסף, שאחרי יום כיפור אנחנו עושים מסלול של 8 ימים מקוצר, רק של סרטונים. 8 ימים של אפליקציה של ללמוד טכניקות במהלך מיום כיפור עד אחרי החג, מי שרוצה. כל יום 2-3 סרטונים שמחזיקים אתכם בידע, וכמובן זה ייתן לכם, אני מאמין, גם את הטעם להירשם בנובמבר לקורס המלא, כי תראו שיש פה מודל שלם שעוזר בזה. אז אתם מוזמנים כרגע, לפני שנסגור, כמובן, אם מישהו רוצה להגיד בדקות האלו שנה טובה וכו', אתם מוזמנות ומוזמנים. אם אתם רוצים לכתוב בצ'אט מה לקחתי מהמפגש, אני אבין מה הערך שלו, כי אני דיברתי המון, אבל בקושי פגשתי או לא פגשתי אתכם, אז אני אשמח אם תכתבו איזה מילה על המפגש, משהו שתיקחו אותו כמחשבה, זה לתת תוקף בחזרה אליי, וגם לכתוב, וואלה, לא קרה כלום, לא למדתי שום דבר, זה גם יעזור לי. אז אתם מוזמנים לפני שאתם עוזבים לכתוב איזה מילת פרידה, ואני מזמין אותך, אני באמת מאחל לנו שנה טובה, שנה מבורכת, שאפשר להגיע לעוצמה רגשית פועמת וחזקה, אפשר להגיע למציאות שהרגשות שלנו והפגיעות שלנו היא, היא לטובתנו. אם תלמדו ככה נלמד כולנו לדבר רגשות, בגוף ראשון אני עצוב, אני שמח, אני חסר אונים, אני מפחד, אין לי מושג מה לעשות עכשיו, סליחה, אני מאמין בך, אני סומך עלייך. יש דיבור שהוא מחיה את המשפחה, ואפשר ללמוד אותו. אז שיהיה לכולנו שנה טובה ומבורכת, אני נשאר קצת לקרוא את הצ'אט, ואני נשאר ככה לסגור את האור, אז שיהיה לנו שנה טובה, תודה לי איתי שהחזיק את המפגש, ומאיה, שמחזיקים איתי את כל המפעל הזה של בית הספר, וכל צוות המורים שמחזיק את המפעל המקסים הזה שנקרא ללמוד לחוס נכון, להתראות במחזור הקרוב בנובמבר, שנה טובה ומבורכת.